לכם. כל מי שנזקק פעם לכתר בשיניים מכיר את התהליך הארוך והלא ממש נעים, מדידות, התאמות ובעיקר לא מעט פגישות עם הרופאים. טכנולוגיה חדשה שהגיעה לארץ מאפשרת לכם לחסוך זמן וגם כאבים. במקום לבנות את הכתרים במעבדה, פשוט מדפיסים אותם. הכתבה של דני רוט ועדי נגר. במקום להדפיס מסמכים, המדפסת הזאת יודעת להדפיס שיניים. כאן אתם רואים מכונה שהבאנו מאירופה על מנת לייצר גשרים וכתרים דנטליים. המכונה הזאת היא טכנולוגיה חדישה מאוד, היא למעשה מדפסת תלת-ממדית. בניגוד למדפסות רגילות שלוקחות נייר ומדפיסות עליו תמונות למיניהם, המדפסת פה היא מדפסת תלת-ממדית. אין ספק שמדובר במהפכה דיגיטלית. במקום לקבל תבנית מרופא השיניים, לצקת גבס ולגלף ידנית בסכין ובשעווה את הכתר המיוחל, הכל נעשה במחשב. מקבלים מטבע מרופא, יודעים לסרוק אותו בצורה תלת-מימדית, יכולים לקבל את זה על המסך בצורה תלת-מימדית, ככה זה נראה, אותה שן, ויודעים לעשות עיצוב בעזרת מחשב ולשלוח את זה לייצור בלייזר. היום בגלל ייצור בשיטה דיגיטלית אנחנו מסוגלים להגיע לדיוק רב מאוד, כך שהפציינט שמגיע כמעט לרוב המקרים היצירה יוצאת מאוד מאוד מדויקת. אחרי שטכנאי השיניים מעצב את הצורה הרצויה במחשב, השיניים נשלחות להדפסה, תהליך שאורך בין 6 ל-20 שעות. ברגע שהמעבדה מסיימת לתכנן את הכתר, הוא לוחץ על כפתור שדומה לפרינט או אפלוד, הכתר עולה באמצעות האינטרנט, מתיישב על פלטה פה בתוך המדפסת, ומיוצר כחלק מהשיניים כאן. כאן אתם רואים את הפלטות, אלה למעשה הנייר, זה למעשה הנייר שעליו אנחנו מדפיסים. יש לנו פה אבקת מתכת מאוד עדינה, גרגרים בגודל של מיקרונים, שמג"ב מפזר אותם באופן מאוד אחיד על גבי הפלטה, וקרן לייזר מתיחה אותם בתהליך שנקרא פיוזינג, לייזר פיוזינג, לשכבה מוצקה. ברגע זה מודפסות מספר עשרות שיניים, אנחנו מגיעים לקצב ייצור של אלפי שיניים בודדות ליום במכונה הזאת, ואנחנו מסוגלים שכבה אחרי שכבה לבנות את השיניים בתוך התא הזה. כך נראית הפלטה שיוצאת מהמדפסת ועליה הרבה מאוד שיניים. אחרי שזה יוצא מפה, זה עובר תהליך של ניקוי ואריזה ומשלוח, מוכן לציפוי בחרסינה והיידה לפה של הלקוח. אז מהפכת ההייטק והמחשוב שעוברת על העולם בעשורים האחרונים לא פסחה על רפואת השיניים.